היום הזה חזרנו, הערב הושבעה ממשלתה הרביעית של קנצלרית גרמניה אנגלה מרקל, והיום מתברר שאחרי שהנשיא טראמפ קיצץ בתקציב ארגון הפליטים הפלסטינים אונרה, חל דווקא זינוק משמעותי בכספי הסיוע שמעניקה ממשלת גרמניה לארגון ולרשות הפלסטינית ב-12 שנות כהונתה של מרקל, מ-3 מיליון ל-80 מיליון יורו בשנה. שלום לכתב ישראל היום באירופה, אלדד בק מברלין. אז אתה חושף את הנתונים האלו בישראל היום, ומתברר שבזמן שטראמפ מקצץ, הגרמנים מוסיפים? כן, מדובר כאן בתהליך מאוד משמעותי של הגדלת הסיוע הגרמני לפלסטינים, גם לסוכנות אונרה המאוד בעייתית וגם לרשות הפלסטינית. הגידול בסיוע הגרמני שהוא מאוד מאוד משמעותי מתרחש בתקופת כהונתה של מרקל, כלומר ב-12 השנים האחרונות. מרקל, כזכור לנו, נתפסת במחוזתנו בתור ידידת אמת של ישראל, ואין ספק שהיא תרמה רבות לקידום היחסים בין שתי המדינות, אבל מסתבר שבמקביל, באותה תקופה שבה היא נמצאת בשלטון, הממשלות בראשותה הגדילו בצורה מאוד משמעותית את התמיכה הכספית הגרמנית בפלסטינים. אני רוצה להתמקד בעיקר בנושא אונרה, מאחר והוא נושא מאוד מאוד בעייתי, וכאן גם למיטב ידיעתי לא הייתה בקשה ישראלית להגביר את הסיוע בניגוד לרשות הפלסטינית. כאן אנחנו מדברים על התעצמות הסיוע הכספי הגרמני מ-3 מיליון יורו, פחות או יותר, סמוך לתחילת כהונתה של מרקל בשנת 2005, לסכום אדיר של 80 מיליון יורו. וואו. בשנה שעברה. וואו, ואתה חושב, אלדד, באמת של הקיצוץ הזה של טראמפ, יש קשר? לא, מאחר ואנחנו רואים שהקיצוץ של טראמפ נעשה אך ורק בשנה האחרונה, אנחנו מדברים על גידול בתמיכה הגרמנית לאונרה שנעשה באופן עקבי ושוטף בכל 12 השנים האחרונות. כלומר, בפירוש אי אפשר לומר שמדובר במהלך גרמני שנועד בצורה כזאת או אחרת לחסות את החור שנוצר בעקבות הקיצוץ האמריקני, אלא בעמדה מאוד מאוד ברורה של גרמניה שיש לתמוך בגוף הזה. חשוב לציין, היום נכנסת לכהונתה ממשלת מרקל הרביעית. בקווי היסוד של הממשלה הזאת, בפעם הראשונה, יש התייחסות לא רק לאי חוקיות של ההתנחלויות הישראליות, אלא גם מחויבות לפעול בקרב הארגונים, בקרב האיחוד האירופי, להשלים את החור שנוצר בתקציב אונרה בעקבות החלטת ארצות הברית לקצץ את הסיוע. ומה באמת התגובה שאתה קיבלת מממשלת גרמניה בעניין הזה? תראי, חשוב לציין אולי בראש ובראשונה שהנתונים הללו שלא היו ידועים עד כה התקבלו בעקבות שאילתה שהגישה סגנית יושבת ראש סיעת מפלגת אלטרנטיבה לגרמניה, שנתפסת במחוזותינו כמפלגה בעייתית בשל היותה מפלגת ימין פופוליסטית, אבל הם למעשה פועלים כעת לחשוף את הצביעות בעמדה הגרמנית כלפי ישראל, שבאה בין היתר לידי ביטוי בסיוע הגדל לפלסטינים. מאחר והיום הוחלפה הממשלה והייתה בחירה מאוד דרמטית של מרקל, נבחרה לתפקיד שלה על חודם של 9 קולות בלבד, למרות שיש לה רוב של 44 צירים בבונדסטאג, ומאחר והשרים החליפו היום את התפקידים שלהם, אז אי אפשר היה לקבל עדיין תשובה של הממשלה החדשה. כן. יחד עם זאת, אני חוזר ממש לפני זמן קצר מטקס השבעתו של שר החוץ החדש, מי שנכנס לנעליו של זיגמר גבריאל. האיש הייקו מאס אמר חד וחלק, בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים, שהיחסים בין גרמניה לישראל הן הסיבה העיקרית שגרמו לו להיכנס לפוליטיקה. הוא אמר את זה בצורה מאוד חדה וברורה, הוא אמר, אני בפוליטיקה בגלל אושוויץ. כלומר שאני לא מוציא בכלל אפשרות
אם משרד החוץ הגרמני לא יקלקל אותו, שאנחנו צפויים כאן לשינוי מדיניות מאוד משמעותי מצידו של שר החוץ הגרמני החדש. וואו, בהחלט כותרת מעניינת. אלדד בק, כתב ישראל היום באירופה. תודה רבה לך. ערב טוב.